אותי. מראיינים אותי? יאללה. יאללה. מה יש לך לומר? סבבה. אז מה המאכל האהוב עליך? המאכל האהוב עליי? מלבי. או סושי. מלבי זה טוב. איזה סושי אתה אוהב? מה? טונה, סלמון? סלמון. אני כאילו, אני ממש אוהב סלמון, אני גם ממש אוהב כאילו... זה בלי קשר, פשוט אני נורא אוהב סשימי. אה, וואי, אני גם. סשימי זה פצצה. שחק! יאללה. רציתי לשאול מה הצבע הוא ולא, אבל זה לא... כך, כחול. סגול? כן. בייסט. אחלה צבע. וואו, מעניין. נראה איך הבחירת צבע הזאת תשפיע בגרנד פיינלס. לא, לא נראה לי דווקא. לא נראה לך? זה לוזר, זה פיינלס עכשיו. זה לוזר סמי. נכון, שכחתי איך זה עובד. אתם לעשות סטופ סט וסטארט סט כבר מלא פעמים. ולמה? סטופ סט וסטופ סט שם למטה כבר מלא פעמים. מה זה עושים? אני לא ידעתי שיש דבר כזה. כן, זה בשביל הווץ, לא? פאק, דפקנו עכשיו את כל ה... אז תעשה סטארט סט. אני אמרתי. איך אני אעשה? תעשה לי. סטארט סט, ודחוף את זה כאילו. מה שהשכנת זה איזה חמד. בינתיים אני אעשה כל מיני. לא, לא ארבע, זה שעות. זה שעות. ליד ממש נחמד, אבל יאללה עשה פה ג'אגר. סורי אח. מור, אני מצטער. אוקיי, עכשיו זה אופסטייג' ויחסית קרוב לקירפוסה. יפה. אה, וואו, ואני רואה שגיא השיג גם יתרון ממש יפה. עכשיו אתה לא יכול לקטר, כי יש לך... כן, זה היתרון הזה היה הרבה יותר מכובד מלפני. Not quite. אבל ידיים, איין עדיין שומר אותו ממרחק יפה, אבל עדיין לא, אין טעם להכל, כי הוא לא הורג אותו בעצם. זה כאילו, זה המטרה שלו עכשיו, אתה יכול לעשות כמה דמג' שרק תרצה, אבל מתי אתה הולך להרוג כבר? כן, אתה הרוג כבר, מה יש לך? אתה רואה אחי? טוב, זה בגלל שריו שמן. לא, זה פשוט... ובינתיים גיא משיג כאילו, תראה, מכה פה ושם, כן, אבל איתה את זה. כן, אבל 55% זה ממש סבבה. בבקר זה עומד לסיים אותו. אבל עכשיו, גיא נכנס לסטוק הבא עם יתרון, יתרון יפה, שכאילו, לך תדע, הוא יכול לעשות כאן איזה קומבו שיהרוג אותו עכשיו. כן, ואין פה ממש מומנטום לאחד מהשחקנים, כאילו משחקים פה ניוטרל ממש סבבה, אין יותר מדי טעויות. אם כבר הייתי אומר מומנטום נפשי ליאן, שבדיוק יצא מסט ממש טוב נגד אקסידו. כן, חד משמעי. עשה, מה זה, 3-0 לאקסידו, זה היה ממש טוב. אבל נראה שגיא עושה פה טיפה אדפט. וכן. כן, אנחנו רואים את גיא שראינו די בסוף הסט שלו נגד יאן. שהוא הראה... בואו פספס את הקונפירם הזה. הוא היה הרבה יותר מוכן מלכם. כן, והוא סיימת. כן, הוא סגר את הסטוק הזה. זה יכול להיות ממש ממש טוב בשביל גיא, וואו. נייס. לא הורג, מה לעשות? הופך טוב, תופס טוב, סורק טוב. אני זוכר שהתרשמתי ממש ממה שגיא עשה קודם, שהוא נתן לו קייפ אוף סטייג' שפשוט מיד עשה את זה לכיוון ההפוך. חכם. אולי כנראה שהוא יודע את המצ'אפ. צריך להגיד לך את זה, אבל אתה לא יכול להפוך את הסטריט פייטר. מה? יש להם אוטו טרנראונד. יש להם אוטו טרנראונד, מסתבר. זה לא אוטרים אתה עושה. אתה לא יכול לעשות מהכיוון ההפוך פיזית. אני לא משנה. תודה ליורי. כן, אוקיי. על האינסייט. בוא נראה אם הוא יצליח פה. אוי, תפס את ה... רגע, מה? כן, והסור הספוט זה שאתה כאילו לא מנסה עם זה. אבל אתה רואה, גיא מתחמק כל כך טוב מהקילבוב שלו, פשוט כאילו, הוא כאילו משחק כל כך בטוח, כי בדרך כלל מריו הורג באחוזים כאלה, הייתי אומר, הנה, אתה עושה מוב שהוא אגרסיבי מדי, פוגע במגן או לא פוגע בכלום, ואתה מקבל איזה סמש אתה. אבל... וגם ראינו פה את ינטי פעם מאבד סבלנות, כי... הוא ממש התקשה להרוג, והוא כל כך רגיל לשלוט בטמפו של המשחק, שכולי כל כך מהיר, וממש לתפוס אותם על הטעויות המזעריות שמישהו משחק נגדו. גם משחק טיפה... אנחנו רואים אותו פה מצמצם את הפער, באמת יכול ללכת לשתי הכיוונים. גיא טיפה מחפש קילים עכשיו. כן, אני רואה את זה. פשוט בא וקופץ עליו עם איזה ריאל, הנה נגיד ככה, זה לא יוביל אותך לשום מקום, גיא, אני בסדר. שיט, שיט.
נגיד, איך שגיא שיחק קודם שהיה לו יתרון, זה היה כל כך טוב בגלל שהוא לא הלך על המכות האגרסיביות בהכרח. הוא פשוט... הוא רק חיפש את האחוזים. או, יפה מאוד! גיא לוקח את המשחק הראשון. סופר חשוב. שלום רי. שלום. מה? תקצותי למחלף הסירה. זה לא פה? טוב, זה בדרך. זה בדרך, יש לך? אני יכול לעשות לך. סבא. טוב. עושה פה קוויק פאפ. מוציא אחת קטנה. מה הוא עושה אחי? סטופיד ביץ'. אז... תגיד מה יש לך אחי? אנחנו טיפה מתחים לפני המשחק השני. כן, משחק ראשון שלשניהם היה ממש קשה להרוג אחד את השני, וזה... הטמפו של המשחק השתנה הרבה מאיטי מאוד נגיד הסטוק האחרון היה באמת איזה 20 שניות. אתה יודע, אחרי שאני משחק best of 5 עם מישהו ואז אני מאוחר יותר פוגש אותו ועושה איתו best of 5 שוב, אני הייתי כבר נקשר אליו בשלב הזה. כן. לא הייתי רוצה להרוג אותו, לא הייתי רוצה שזה ייגמר. אתה פשוט מצרפת אותו לגוד לק יפן, כאילו. בנקודה. לא, הייתי בוכה בסוף אחי, אני אהבתי אותו בלוזרס, מה? זה לא לגיטימי בכלל. כן. כאילו... בוא להרוג את חברה שלך. כן, והדר הזה לא מנה ככה. כן, אבל יאן שומר פה על אדוונס אסטייט מאוד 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 נחמד. פספס את הלד שלו. כן, וואו, נייס. הצליח לסגור את הסטוק הזה רק 60%. כן, עכשיו זה פאניש, זה מניחור. אבל כן, אני מתגעגע קצת לגיא שהולך למכות הבטוחות האלה, שקצת משחק טיפה קמפי אפילו, אתה יודע? כן. זה כאילו לא עושה... נראה שזה ממש עובד לטוב. אני מנסה להשיג את האחוזים, אבל הבעיה בלשחק ככה זה שאתה לא הולך להרוג ככה, אז אתה בשלב מסוים אתה כן צריך לעשות איזה משהו... כן. להרוג. אני ממש מסכים. או, זה יפה נגיד, זה הורג נגיד. זה, הנה, הוא לקח פה סיכון, וזה ממש השתלם לו. זה ממש כמו הסט הקודם, ששניהם כן עשו הרבה טעויות, אבל הטמפו של המשחק הרבה יותר מהיר, ושניהם היו, הגיים שלהם היה מאוד on point. אבל לעומת זאת, מה שגרם לסיכון שלו לעבוד, זה ש... יאן לקח סיכון שלא עבד. כן. אז... כן, אז יאן פה עם ליד מאוד נחמן. שסטוק כמעט. גיא הפיק את הלקח מהסטוק הראשון שלו במשחק הזה, ו... כן, אפשר לראות איפה שהוא משנה את הפלייסלט שלו. סינפוט קדם. או, נכנס עכשיו לסיכון. קומבו אחושר מיטה. כן. טוב, לא ראיתי כלום. אבל אני חושב... כן, אבל שניהם עושים ריסט רימות על... יאללה, מה קורה כאן אחי? זה היה דאבל זום כאילו, לא? כן, כן, זה היה דאבל זום. אני רוצה שנעשיק את הדרך פה. או, וואי! לא! ביטל... יו, איזה חכם זה היה! וואו, ביטל את זה בשביל ללכת על משהו אחר. וואי, יפה מאוד. יאללה, מנסה להיות טיפה סוסי עם הלד דאשים. והנה, פתאום הוא מכניס אותו לסיטואציה לא נחמידה בכלל, ויכול לעשות כמה דמג' אבל זה לא קורה. כן, זה באמת... גיא יכול להיות בסיטואציה שהוא ב-2-0 על יאן, שזה... בואו לנגזים, כרגע יאן עדיין מוביל, אבל לא משנה, הוא לוקח את זה, וואו! סיט פאק דאון! פעם הבא שאתה אומר משהו כזה, פעם הבא שאתה לא מכבד אותי, אני מוריד לך מכות רצח ואני לא מסיע אותך הביתה. כן, שב על הרצפה! עכשיו יש לי איפה לשים את הרגליים. מה? כי הסטרים הזה שלי עכשיו. וואלה, זה היה משחק בן זונה. בטח. יפה. מה אתה עושה? וואי, אני צ'אד רצח, טוב, בסדר. אני צ'אד רצח, תירגע. הנה, הרבה עליי שאתה עושה. טוב, מושים עוד הפעם לפיסטו. זה יופי. אחי, מה, אתה לא מסתכל? רגע, אני יודע. טוב, סליחה. כל טוב, אחי. סליחה. דקר רצח. אתה לא צריך להחזיק אותו, there is no situation you need to be doing all that. אתה לא צריך להחזיק אותו ככה. אני מנחם אותו. דאונס רולף משמעומדים מצד ים. אנחנו שיחקנו כמה סטים בימינו. וואי, זה סאונד אדיר שהוא עושה פרי, אחי. יואו! זה הרד. אחי, מרגיש כמו לאכול סניידר.
וואו, הוא מת? לא היה לו קפיצה. יואו, לא היה לו קפיצה. זה בגלל האלט, הוא לא לקחת האלט הנכון. אז אני לא יודע. זה יכול להיות קריטי בשביל יאן. מה יפתול? הוא לא... לא, אותו טרנרון. לא? כי הוא לא עשה סיידבי. זה לא היה... אם הוא היה עושה סיידבי... נראה לי באוויר אתה כן יכול לעשות. כן, זה לא אותו טרנרון, כי הוא עושה סיידבי. לא, זה כן אותו טרנרון, נראה לי באוויר הוא פשוט לא עובד. אז... לא, אז הוא כן היה חכם בפעם הייתה. זה כן היה חכם. נראה לי יורי גמור, וואי, אבל גיא, מה זה גדי? תראו יתרון אגדי. סתם הבנת את פנו של תבל ברבי. זה עושה פרי פעמיים? סתם. כן. פרי טובים האמת. כן. כן, חד משם. נראה לי... הוא פספס את הפר הזה. הסאונד הנהדר של הפרי עושה לו מין תגובת פאבלוב, פשוט לעשות יותר פריז. כן. וואו, הוא קלט את גיא עושה דאונבים האלה שלו כשהוא עושה אבי או אפר שזה עובד, אבל כשאתה עושה דאונר זה לא עובד. אז הוא עושה אדאפט. זה באמת שאת נולד זה... כן מאוד שלה. מאוד נחמד. כן, מספים פיירבולס, נראה שזה עובד מאוד נחמד. בוא נזה פאנץ' שעושה פה. הרבה דמג. לא, נראה לי... אוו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 ו
ברול אחי. כן, הם טובים בסמש נראה לי. מה זה אחרי שברול? אתה לא יודע אחי, ראית איך הוא קפץ עליו? הוא עשה רר, אני לא יודע לעשות רר. אתה יודע לעשות רר. כבר לא אחי. אני אשחק תקרום אז אני יודע. גיא... זה לא... אם הייתי גיא הייתי רוצה לסגור את זה בכל רגע אפשרי. כמובן שננצח משחק זה תמיד טוב. לא, דווקא הייתי הולך סבלני רצח כי הוא ביטחון של שתי משחקים. אבל כל משחק הוא משחק משל עצמו, זה לא ש... זה לא נגמר. הייתי ממש רוצה לסגור את זה עכשיו, אתה יודע, 3-0 זה יפה. כן, חד משמעית. או... פספס את הפאניש הזה עלה. וכן, זה עומד להיות בקטור, זה לא עומד לסיים את זה. זה אפילו לא עושה את הסטייג', אתה יודע. וואי, יאן מלחיץ אותו ברמות עם איך שהוא מתקרב, רק מתקרב באמת. כן, למריו מפחיד. ואפס משהו יחפש איתו. סמש עם רוב! כן. ועכשיו 2-1. 2-1. איך? עזוב, חכה, יש לי עוד שני משחקים. איך? וואי, אלמוג כאן כועס. כועס ברמות על מה שנהיה כאן. וואי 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 תראה? Get ready to fucking die. This stress mode where shit gets serious. Be ready to die behind it. סבא, אז הם הולכים ל-SB איפה? או, אטו, או, שיט. לא הספקתי לשנות את הסין הכי ב-OBS. או, עשה רר ל... זה לא רר, זה פירות. יואו, יואו. באמת מפציץ לו כאן במכות מאוד יפות ויאן פתאום משיג מומנטום מטורף אבל הוא הולך לחטוף עכשיו מלא 1,000% אחי זה יותר משני אחוז או ושוב וואו זה עשה סטארקיו אחי יואו סטארקיו זה לא צריך נוקבק מסוים זה רק זה RNG זה 33% נראה לי כן, בוא נראה אם זה... בוא נראה אם זה יצבור פה. ואנחנו כאן בפאקינג גיים 4. יש לנו שני סטוקים על כל אחד. אבל זה די שווה העניין. אתה אומר את זה כמו שאלת מתמטיקה, תקשיב. אתה עוד נהיה כזה כמה סטוקים יאן צריך לקחת. וואי, לחשוב על זה באמת, יאן צריך לקחת רק עוד 5 סטוקים היום. אבל הוא יכול גם לנצח, כי רק... לא משנה. 5 סטוקים, אחי! 5 סטוקים זה הרבה סטוקים. כמה סטוקים גיא צריך כדי לנצח את הסט הזה? הופה, הוא אופסטייג'. אחרי בוא לא פגע. מהו המינימום והמקסימום מספר של סטוקים שגיא צריך כדי לנצח את הסט הזה? אבל כן, אנחנו רואים כאן משחק שתמיד ראינו... תמיד ראינו את המשחק הטוב הזה מיד. אבל... הוא עוזר בכוונה? אה, זה עובד לו. או... אפס משחק שום. או... אתה עושה את הטראמפ? או אחי, זה מה שחיכינו אליו מיאן, כל האפסמישים מדהימים, זה מוב מדהים שיאן יודע להשתמש בו כל כך טוב וזה מה שסוגר איתו את הסטוקים הוא כבר סגר איזה 3 סטוקים תחשוב, הוא צריך לסגור רק עוד 4 סטוקים אם הוא סוגר עוד 2 עם אפסמיש זה חצי מהסטוקים אחי חצי מהסטוקים שהמוב האחד הזה משיג לו זה מדהים כן
והשוריו הזה לא מזה ככה. כן, ומתי יד שדות האחזים יושבים. נייס. או וואו. ויאן פשוט לא נותן לו לנוח לרגע. מה הוא עשה לו עם האדוקן? וואו, ראית את הסטופ הזה? זה היה... אני מצמצתי והוא כבר היה בלד שתן תורה. אבל גיא עשה שם ריברסל ממש יפה, אני חייב להיות בעד אחד. ועכשיו אנחנו מחכים לאפסמיש. או וואו, זורק אותו רחוק, אבל הוא חוזר בקלות. וואו, תחשבו, כל טעות קטנה שיאן יכולה לעשות היא עלולה להעלות לו ב-50%, עושה עוד טעות, עוד 50%, עוד טעות והוא מת. אז לא הייתי עושה טעויות אם הייתי יאן. צריך לך. אני לחשוב על העתיד, אה? והבקר הזה הרג. אז עכשיו אנחנו הולכים לגיים 5. כן, כל אחד צריך לקחת רק 3 סטוקים. אתה מכיר את הבחור ההוא באינסטגרם שהוא כזה, הלו, קורא לו פיסטוף, אתה מכיר? יו, אני מת עליו. וואי, אתה מכיר את הסרטון הזה שהוא עושה כזה הדוקן? לא. וואי, זה בטח סרטון קוראי, אני מת על הבחור הזה, אחי. אני עוקב אחריו. תקשיב, זה ליטרלי פאנימל שלי, אני מת עליו גם. הלו! עם המזלג הממש ארוך שיש לי. כן, אני מת עליו. לא. לא מכיר? עשיתי דיאקטיבית לאינסטגרם שלהם, אני מתנזר. לא, לא, זה אמי, זה לא חדש, זה לא משהו חדש. אתם הולכים SBF עוד הפעם. לא מגוונים. אין גיוון, אין גיוון. שעממה. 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 טוב. אין מה להגיד. הלכתי, יאללה ביי. יש לנו כאן משחק מאוד אינסיבי בין שני אומני הסמש פרוז הגדולים בארץ, באמת, אבל יש לנו כאן מי שמנצח את זה בעצם הולך לשחק נגד פסאי פרי, אז אחרי זה הם ילכו לגרנד פיינל וישחקו נגד יורי עוד יותר פרי, ומי שמנצח כאן בייסיקלי מנצח את כל הטורניר. כן, אני מאחרים לו חינם. יאללה, גם זה כאילו עוד מעט פסאי צריך ללכת לישון, נראה לי הוא יעשה DQ. זהו, כן. פוצץ. סתם, לא באמת. עכשיו חופש גדול, אחי. תודה שהבנת. וואי, אחלה טראמפ. אבל לא שמתי לב אפילו, וגיא מוביל, הוא קצת עושה לי גייט לכל המומנטום המנטלי ש... אופה, אופה. לא משנה, אכל זין. נודר, אחי, זה הרג. נתן לו פח, פח. דף מיד. יאללה! טורף, טוב. אופה, הרביץ לו. אי, מפציץ אותו, באמת. אבל גיא, הם עושים כאן יתרון ממש יפה. אבל שניהם הולכים מכות ממש קרוב, אתה יודע, כאילו, אני לא יכול להבדיל בין ניוטרל, אדוונטג' וסדוונטג', הם נראה לי די משרים. כן. אופה. או, וואי, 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 וזה הורג? לא. וואלה, חשבתי SBF קטן יותר. ברוך השם, או, וואו. וואו, פשוט השפריץ עליו. 69. הופה. זהו, אז גיא רוצה לסגור את הסטוק הזה דחוף. אבל לא אין את האפסמיש, אחי, אין לו את האפסמיש. יש לו... אתה יודע, טיפה לחוץ כאן. או יש לו כזה. זה חזק, אחי. וזה דד איבן, חברים. יואו, דד איבן, סטוק אחר, וואו, אנחנו רואים את הקהל. אנחנו רואים את הקהל מתרגש. מה אמרת על הסט שהרשיתי לך לקדם? מה אחי? אנחנו בגיים 5 עכשיו אחי, עזור אותי. יו! וואי, ואקסידו משיג יתרון, אבל גיא חוזר על זה מיד. מה, מי זה אקסידו? יאן! יאן! סט בנזונה. כן, משחקים פה ניוטרל. וואי, זה מפחיד אותי ברמות, אני לא יכול לראות את זה, באמת. מפחיד רצח. הופה, אבי. איך לעשות פה ג'אגל? איי. גיא, פשוט מחפש את האחוזים האלה. אבל אקסידו, צעד אחד לפניו בכל רגע נתון. לא, אני לא אוהב את השטריצים האלה אוף סטייג', אני לא אוהב את זה בכלל. וואי, מצב עגום לגיא, אבל אני מכיר אותו, הוא יכול לחזור מהכל, באמת. אוי, לא, לא, זה לא נגמר! יואו! הוא עושה לו פרוטית! על הזה, אני לא מאמין. אין מצב, אחי, הוא מפחיד אותי עכשיו. אבל יש לנו כאן כבר אחוזים מאוד נחמדים, אני יכול לראות הכל. וזה עומד להרוג. אני לא מאמין שזה נגמר ככה. וואו. ריברס 3-0.
כן, ככה אומרים? את... בן זונה, כן. כן, ריברס טריירו זה סט יפה מאוד. יפה. שניהם שיחקו חזק למדי. משעמם אחו שרמוטה. אני מכיר אותו. הוא מדהים. זה זרון מאוד מיוחד שלו. בוא נלך, סבב. בוא הביתה. זה הרצליח. לא מאמין. אני נערת לטלפון.